אז חברים, כל הסרטונים שלנו, אתם לא שמעתם אותי בכלל, אני יודע. אני לא הבנתי את זה, עכשיו הבנתי שאני צריך לעשות מיקרופון ואז תשמעו אותי. תקשיבו חברים, זה לא נושא משנה עכשיו, כל עוד אתם שומעים אותי זה בסדר והכל, אבל הסרטון שאנחנו הולכים לעשות היום זה ברול סטארס חברים, ברול סטארס. רגע, איפה הברול סטארס? נעלם לי. הנה, ברול סטארס חברים. לא שיחקתי כל כך הרבה זמן ברול סטארס. נשבע לכם שכל כך הרבה זמן לא שיחקתי ברול סטארס. אני כבר רוצה להפסיק לשחק. ומה יצא לנו? אני יוצא לנו סקין אדיר? כן, יצא לנו סקין לאדגר. חברים, זה מזכיר לי משהו. יש לי סקין. רגע, מה? גם חדשה? רגע, מה? אוקיי, רגע חברים, רגע. בוא נעכל את הכל, אני לא שיחקתי כל כך הרבה זמן ברול סטארס, אני לא יודע מה יש, מה אין. אומייגאד, חברים, כמה דברים אני קיבלתי. כמה דברים יש פה בחינם בכלל, אחי. מה זה הדבר הזה? מה זה? יואו. רגע, מה? אין לי? אוקיי, היה לי את זה בטלפון הקודם שלי. חברים, היה לי בטלפון הקודם ערוץ יוטיוב. הוא נמחק בגלל שנהרס לי הטלפון. אז חברים, אני מתחיל סוג של... אני התחלתי ממש מההתחלה, ואז אני התחלתי שוב ושוב ככה עד שאני התגברתי בזה. סיימתי את הכל ככה. טוב רגע, בוא נסיר את הכוכבים ואת התיבה הזאת אנחנו חייבים להסיר לסוף. חברים, התיבה הזאת יצא לי פעם אחת מטורפת. 10 כוכבים נפתח. אוקיי, נדיר. אגדי! אחי, אגדי. אומייגאד, בבל. סקין לבבל. אומייגאד. כן, נדיר. כבר פתחנו 3 כוכבים, חברים. אוקיי, נדיר. אופה, אדיר, יפה. פתחנו 5. 6 כוכבים. חברים, שימו סאב, אני רוצה להגיע... המטרה שלי זה להגיע ל100 סאבים בינתיים. אוקיי, הכוכב השמיני שלנו נדיר. אוקיי. זה האחרון, אפיק. איי, חברים, בואו נפתח את הכוכבים האגדיים. יאללה. אוקיי, בסדר, לא טיפיתי למשהו אחר. בואו נקבל את דמות אגדית, חברים. אין, רק כוכבי כוח. עכשיו, התיבה. חברים. אני לא רוצה, יואו. בואו נפתח. אוקיי. בואו נפתח את התיבה הזאת. בואו נקבל דברים טובים. הופה, על ההתחלה זה. הופה, סקין למורטיס. חברים, כמה סקינים אנחנו מקבלים פה. אני לא כל כך הצלחתי להקל את זה. הופה. יואו, מה זה הסקין? אחי, מה זה הסקין המטורף הזה? יואו, מה זה הסקין הזה? זה סקין כל כך מטורף. אומייגאד, גם כמה בלינגים. טוב, אני חסכתי המון בלינגים. תראו כמה בלינגים יש לי בשיח. טוב, רגע, אני קונה את זה רגע. יואו, ובא לי לחסוך. טוב, נו, גם ככה זה רק יעלום אחד. מה אכפת לי? נשוק גם את זה. וואו, שוב פה מדמות של הבונקרום. לא. טוב, בוא נראה. אני יכול... סקינים אדירים. בוא נראה. נו באמת, עכשיו אני צריך לסיים מעלומים בשביל הסקין אדיר, לא. בוא נקנה סקין אדיר במיוחד. יאללה, בוא נחפש סקין. הופה. לא, בא לי למצוא סקין לדיינמייק. לא. לא אעשה את זה לעצמי. בא לי סקין טוב. סקין מטורף.
או. רגע, מה? יש לי את בי? חברים, אני לא ידעתי שיש לי את בי. טוב, חברים, אני אסתכל אתכם מה עדיף לי, תגיבו בתגובות. מה עדיף לי? את סלי בלון? או... רגע, מה? לא. רגע, לא. חברים, לא את סלי בלון. סליחה, לא את סלי בלון. אומייגאד. מה זה הסקיל הזה? אני חייב את שייד. אני חייב להשיג את שייד. היה לי את שייד בטלפון הקודם. חברים, תגידו מה עדיף לי. את קלנסי, קיינג'ו, או שעדיף לי בכלל את עקיצת בי. תגידו מה עדיף לי, חברים. אני הולך לחסוך. אוקיי, חברים. מה זה? ג'ו. מה זה? מה זה הסקינים האלה, חברים? יש פה סקינים שלא ידעתי בכלל שקיימים. טוב, יאללה. רגע, מה? מה קרה פה? מה זה? טוב. מה זה? אומייגאד, חברים. שכחתי מזה. שכחתי מהשדים. אומייגאד, אני רוצה שזה כבר יגיע, אבל עכשיו זה יהיה רק שדים. קודם זה היה רק מלאכים, עכשיו זה רק שדים. טוב, רגע, מה זה פה? רגע, מה? יואו. אומייגאד, חברים, אתם מבינים מה זה אומר? תראו את זה, אנחנו... אומייגאד. טוב, יאללה, בוא נבחר דמות ונתחיל את המשחק. כן, רגע, בוא נראה אם יש לי פה איזה דמות ברמה 10. טוב, בוא נספר את טייביט. בוא נשחק איתו גם. רגע, יש לי סקין לאיביט? לא, אוקיי. חברים, עדיין יישאר לי לסקין נדיר במיוחד. חברים, כן, יישאר לי לסקין הנדיר במיוחד. עוד יש לי עכשיו סקין לאיביט. פעם היה לי את כל הסקינים של כל הדמויות והיה לי את כל הדמויות, חברים. באמת. טוב. בוא נראה. רגע, מה? הנה איביט. אני מחכה לרגע האחרון. רגע, בוא נבחר לבן אדם הזה דמות. טוב, הוא כבר בחר. יאללה. מה יש לך? בחר פן. שנו. באמת, חברים, מה זה? מה הוא בחר? למה הוא בחר? די, טוב, אני מודה, גם אני מטורף עם דיינמייק. בסדר. יאללה, בוא נמשיך. אבל חברים, מצטער אם אני יודע, אולי תגידו שאני גרוע בזה, פשוט אני מתחיל להיות גרוע בבראול סטארס. כבר המון זמן אני לא שיחקתי, אז אני באמת מצטער אם אני אהיה כזה גרוע. באמת, אני מצטער ממש. כנראה שאני אהיה גרוע. רק שאני לא בטוח שאני אהיה כזה גרוע. טוב, בינתיים אני לא מתקדם, אני נשאר רק פה. אוקיי, חברים, בינתיים... אוקיי, הם הרשו לי את האולטימייט. זה לא טוב לדעת, זה בכלל לא טוב לדעת את זה שאני לבד. חברים. להביס אותם, לא, הפסדתי. טוב, אבל אני לא כזה גרוע. אני מוכרח להודות שאני לא כזה גרוע. להרוג את שטו. יש להרוג את שטו. יפה מאוד סנדי, יפה מאוד. טוב, אני אקח אבל כשזה ייגמר.
טוב, חברים, זה לא אופציה. זה בכלל לא אופציה להישאר כאן. טוב, לפחות כאן אני מגן. רק חסר שסנדי יעשה פה וי, וזהו. אוקיי, חברים, בואו ננצח את המשחק הזה. יש לנו באמת, חברים, מה הטיפים? חברים, עכשיו אני רואה שנשאר לנו רק 4 דקות לסרטון. טוב, בואו נעשה גם חלק 2. בואו נעשה מתישהו גם חלק 2, חברים. טוב, חברים, אנחנו מנצחים סופית. לא אכפת לי שהם עכשיו יפגעו בנו לטובה שלנו. גם ככה אנחנו נצח, חברים, ניצחנו. הופה. אומייגאד. אוקיי, סופרר. יאללה, בוא נראה מה יש לנו פה. 1000 מטבעות. אוקיי. חברים, משחק אחרון, ואנחנו מסיימים משחק אחרון להיום, ובפרק הבא אנחנו הולכים לעשות משהו מטורף. לא, מישהו בוחר את פן. לא, אני בוחר את פן. לא. טוב, נו, יאללה בל. חברים, מישהו רוצה לשחק איתי בברול סטארס? אני יראה עכשיו את השם שלי בברול סטארס. אחרי המשחק הזה אני מראה את השם שלי, חברים. פנד, מה יש לך? הנה, גיליתי אותנו, טוב לך? עכשיו, אוקיי, ניצחו בלעדיי. וואו, בסה. דווקא עם בל אני טוב. אוקיי. אני בהחלט הולך להרוג את בו. בוא הנה. בוא, אתה מת. יופי בו. אני הרגתי רק את בו. הופה, כסף 2. הופה, מה זה, חברים? חברים, יפה. דורג. בואו נוסיף מפה את הכוכב. אוקיי, אפיק. חברים, אפיק מגניב. אוקיי. חברים, בואו תראו מה השם שלי. חברים, זה השם שלי. השם שלי זה קטלני. אוקיי, השם שלי זה קטלני. הנה חברים, תראו. זה פעם היה המשתמש שלי, זה המשתמש הקודם שלי. בואו תראו את כל הדמויות שהיו לי. זה כל הדמויות שהיו לי במשתמש הקודם. אוקיי, חברים, זה כל הדמויות שהיו לי במשתמש הקודם. תראו, אפילו היה לי את אמבר, חברים. תראו איזה דמויות היו לי. תראו. חברים, וגם תראו כמה גביעים אני הייתי. בחייאת, הייתי 17,000 גביעים. 17,000 גביעים. רגע, לא. כן. אני הצלחתי להגיע ל-17,000 גביעים ו-34 חברים. אתם מבינים את זה? תראו איזה מטורף אני הייתי, חברים. מה זה? תראו איזה מטורף. זה לא הגיוני. הנה, תראו. רואים? זה מטורף, חברים. זה היה המשתמש הקודם שלי, זה המשתמש שלי. חברים, מי שרוצה את השם שלי בברול סטארס, השם שלי זה תכתבו קטלני, תמצאו אותי. אתם עושים חברים. עושים קוד. לא, עושים הוספת חברים. אוקיי, עכשיו אתם רושמים קטלני. אתם רושמים קטלני עם סיום, צף לחברים וזהו. רגע, לא. וואי, אין לי את השם של זה. רגע, לא, חבר. טוב,
לא משנה, סרטון הבא. ביי.